טוב, את הגינה הזאת הרמנו ביום. האמת שבכמה שעות אתם רואים גינה מעט ציפייה, קצת חשוך, כי אנחנו במרפסת צפונית, צפון מזרחית, התאמה של צמחייה בדיוק לתנאים הקיימים, קובייה, ארבע עדניות עם מפתחים כדי שעדיין ירווח לנו פה קצת את המרפסת ויאפשר לנו גישה, הכל מחובר למערכת השקיה וניקוז, ואנחנו מחכים שהגינה הזאת תגדל ותמצא את הפוטנציאל הגדול שבתוכה, ואנחנו כמובן נלווה אותה כל הזמן הזה. תענוג.